כאן אהרון הכהן אחרי קורבנות הנשיאים. שלום, שבת שלום ומבורך, כל שנים רבות נעימות וטובות. אהרון הכהן כאן, אחרי כל הקורבנות הנשיאים, היה לו חלישות דעת על מה שהוא לא השתתף בקורבנות הנשיאים. קורבנות הנשיאים זה היה משהו מיוחד שדחה אפילו את השבת. אין לך קורבן יחיד שדוחה את השבת, זה הדבר היחיד שהיה קורבן יחיד שדחה את השבת. ואהרון הכהן לא השתתף. אמר לה הקדוש ברוך הוא, חייך, שלא רק זה שעכשיו אתה לא עשית את זה, כן? אומר אהרון, אומר המדרשה, באהרון לא הקריב עם הנשיאים, היה אומר שמי בשבילי, אין הקדוש ברוך הוא מקבל שבטו של לוי, האשים את עצמו. אומר, בגללי זה לא קורה. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, אלך אמור לו לאהרון, אל תתיירא, לגדולה מזו אתה מתוקן, הקורבנות, כל זה שבית המקדש קיים, הרי הם נוהגים, אבל הנרות לעולם, אל מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות, כל הברכות שנתתי לך לברך את בניי, אינם בטלים לעולם. אז זה מובא בספרים, כן, שזה הולך כאן ברמב"ן על התורה, וראי גם, מה אומר לי? שזה גם בזמן שאין בית המקדש קיים, הרי נרות המקדש זה גם כן היה רק בזמן שבית המקדש קיים, אלא זה הולך לנרות חנוכה שנעשו על ידי הכהנים בני חשמונאי. נשאלת השאלה, אם זה הולך על חנוכה, כמו שאומר הרמב"ן, זה נעשה על ידי כל ישראל ולא רק על ידי הכהנים, אז מה הוא אומר לו? שלך גדול משלהם, כן? אלא הכוונה כאן, החשמונאים שהם הכהנים, הם גרמו את ההערה הזאת שתתחדש מחדש כל שנה ושנה. כל הזכות של נר חנוכה זה בזכות החשמונאים, בזכות הכהנים. אז לכן הכל נעשה בזכות הכהנים, הכל מתייחס אליהם. לכן זה נקרא שלך גדול משלהם. זה הסבר אחד של מי? של הספר גנזי ישראל. מה אתה אומר? לא, רגע, לא. אם זה תירוץ, יש לי תירוצים, אתה יש לך שאלה חדשה כלא קשורה, אז רגע. כן. חגל, לא קשור. אנחנו פה, רגע, רק על זה. עוד יש לי, כל דבר קשור, יש קשור של קשור. כן. עוד יש לנו... למה, הם כהנים? כהניך הקדושים. כל הם עשו, חשמונאים, הם היו הזה, שבט לוי, מן השם אליי. חינמי, אבל הם עשו את המערכה. כולם אשר הצטרפו, כמו שאומרים. היוזם, היזם, הזה כבר. ברוך אתה אדוני אלוהינו, מלך העולם אשר הכל נהיה בדברו. עוד יש לנו הסבר בזה, האמרה אמת מגור אומר ככה, כתוב במחילתא, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. כל ישראל היו צריכים להיות כהנים, אלא שהחטא גרם. מי זה החטא? חטא העגל. אז לא רק הבכורים, כל ישראל צריכים להיות ממלכת כהנים וגוי קדוש. ולעתיד לבוא, יחזרו למדרגתם הראשונה, ולפחות הבכורות יהיו כהנים. נר חנוכה זה רומז לתיקון השלם לעתיד לבוא, כמו שאומר הפסוק בתהילים קל"ב. ערכתי נר למשיחי, וזה חינוך על העתיד לבוא. נמצא שזה ההדלקה שייכת לכהנים, אלא שכל ישראל ראויים להיות כהנים, כן? זאת אומרת, כל העניין של החנוכה זה הולך על התיקון לעתיד לבוא, והכל שייך לכהנים. טוב, עוד יש לזה הסבר, שככה. תן לחשוב. כאן ניחם אותו בנרות ששלך גדול משלהם. כן, ברבנו ארי העסק מסתדר יפה, למען שמו באהבה, למען שמו זה עלאת הנרות. עלאת הנרות זה לתקן שתי גבורות שנמצאים בנצח ועוד, מעלים אותם עד הכתר ונהיים מתוקנים. זה העלאת הנרות שעושה אהרון הכהן, אנחנו עושים את זה כל יום בתפילה למען שמו באהבה. וזהו, בהעלותך את הנרות. אז זה נכון שזה, אנחנו עושים את זה, אנחנו ישראלים, עושים את זה בתפילה כל יום, את תעלת הנרות, במידה מסוימת זה נעשה על ידינו גם.
אבל שזה נעשה על ידי אהרון הכהן בבית המקדש, זה התיקון האמיתי והשלם יותר. אנחנו אצלנו בתפילה, זה כמו זכר מזה. התיקון האמיתי נעשה על ידי אהרון הכהן בבית המקדש, כן? אז זה קיים, זה עבודה שקיימת תמיד, וגם יש לנו בחינת אהרון שבנו. יש לנו שבעה רועים, כמו משה ראיה מאמנה. מה שיש לנו אמונה זה בזכות נשמת משה שנמצאת אצלנו. אז גם יש בחינת אהרון שנמצא אצלנו. אז את העבודה הזאת של אהרון אנחנו עושים אותה, אתה אומר לי שלך גדול משלהם. כן? גם בזמן שבית המקדש לא קיים, יפה מאוד. שזה נעשה על ידינו. היי, אנחנו לא כהנים, אבל זה העבודה של אהרון. זה העבודה של אהרון להעלות את הנרות. אנחנו עושים את זה בזכותו עכשיו, אנחנו עושים את זה גם היום, גם בזמן שאין בית המקדש קיים. אז ככה זה הפירוש האמיתי, בעזרת השם. כן? עוד יש לנו, למה דווקא ניחם אותו בנרות, כן? אז הרבי מגיד מדובנה יש לו פירוש יפה. אומר כל העבודות שהיו במקדש, שזה כלי שרת שנעשה בהם נעשה בני אדם, עבודתם הייתה להעלות את אותו כלי המעשה, את כל מעשה בני אדם למשכן של מעלה. וזה מה שכתוב במדרשה, בשעה שהוקם המשכן של מטה, הרמז הקדוש ברוך הוא למלאכים שיקימו משכן של מעלה. אז אם כן, השלמות של המשכן נעשתה על ידי קורבנות הנשיאים, ועל ידי זה הכל נעשה ועלה למעלה. אז לכן המנורה, כל זה בכל הכלים, כל הכלים נעשו על ידי בני אדם, ועל ידי הנשיאים הכל עלה למעלה, חוץ מהמנורה. המנורה, מי עשה את המנורה? הקדוש ברוך הוא בעצמו. למה? אי אפשר היה לעשות אותה. מקשה עשה את המנורה. מה? כאשר עשה את המנורה, מי עשה? הקדוש ברוך הוא, הוא זרק את הכיכר לאש והכל נעשה מאליו. מסובך, העסק היה מאוד קשה לעשות את זה, כפתורים, פרחים וגביעים, ובקיצור, והכל דבר אחד, זה לא הסתדר, לא? נמל. אז אם כן, כל העניין של חינוך הכהנים זה להעלות את מעשה בני אדם. מעשה ידיך יחשוף, זה החידוש, אפילו שהיה כאן מעשה אדם, הכל עלה למעלה. מה שאין כן בעבודת הנרות, שזה המנורה, היי הידיעה, זה מנורה של מעלה. זאת אומרת, מה העבודה שלך? אין כאן העלה של מעשה התחתון, אלא העלה היא של להעלות את כל נשמות ישראל למנורה של מעלה. אלא זהו הנרות לעולם, לעולם השם דברך ניצב בשמיים. וגם ברכת כהנים קיימת לעולם. לכן אינם בטלים לעולם. זאת אומרת, הוא מחבר פה המדרש ברכת כהנים יחד עם העניין של המנורה. זה כאילו מתחבר עם הפרשה הקודמת. שהיה לנו ברכת כהנים, קורבנות נשיאים באמצע, ועלותך את הנרות. זה מחבר את הדברים. אז יש לנו את העלאת הנרות שקיימת גם היום במידה מסוימת, וזה לעלות נשמות ישראל למנורה למעלה, להאיר בהם הארה רוחנית גדולה. זה לא דבר פשוט. שיהודי, שבן אדם מקבל הארה רוחנית, יש לך את הגוף הגשמי, מסתיר, מעלים. זה לא דבר פשוט שפתאום אדם מקבל הארה רוחנית ועובד את השם. זה כמו תחיית המתים, ממש. כמו שאמר פעם הרב הגדול, רבי אהרון מקרלין, הוא היה מחזיר בתשובה הכי גדול שיכול להיות. והוא אמר שלא חוכמה להחיות מתים. צדיק יכול להחיות מתים. אז לא חוכמה להיות מתים. מה החוכמה? להחזיר בתשובה אנשים. להחזיר בתשובה אנשים זה החוכמה. זה ממש מחיי מתים כפשוטו, כי יש בחירה לאדם לכאורה וכולי, אבל לא, יש כוח לצדיק לתת הערה לבן אדם, והוא פתאום חוזר בתשובה. יש כתוב שאפילו על ידי הסתכלות של הצדיק, אדם חוזר בתשובה, פועל בו בירור גדול. זה פעולה עצומה שאדם זוכה לחזור בתשובה. זה כל זה נעשה על ידי אהרון הכהן, בעלותך את הנרות, מעלה נשמות ישראל למעלה. פתאום אתה רואה יהודים חוזרים בתשובה, אי אפשר להבין את זה. בדור שלנו זה חידוש של החידושים, שיהודים גודלים בצורה, כמו שאומרים, בכלל לא ישרה, כן? בצורה, כמו שאומרים בלשון המעטה, פתאום חוזרים בתשובה. מה קרה לך? איך זה קורה? זה אי אפשר להסביר את זה, זה העלאת נשמות ישראל. אהרון הכהן גורם את זה. אז מצד אחד, זה גם היום. יהודי מרן החזיר בתשובה. כן. מרן, עבדי האומר.
עכשיו יש לנו עוד הסבר בתורת אבות. מי זה? זה של סלונים. אומר ככה, יש לנו שתי סוגי עבודת השם. יש אדם שעובד את השם לשם שמיים נטו בלי שום הנאה לגוף כלל, וזה לא מתקלקל לעולם. ברגע שהוא עושה לשם שמיים בלי הנאה בגוף, הכל בסדר. דבר שני, ברגע שהוא עושה מצווה, אבל יש לו בזה גם כן הנאות גשמיות, כן? זאת אומרת, אז בעבודה כזאת יכול להיות שזה יתקלקל, למה יש לו בזה הנאה גשמית, זה בעיה יותר. זה מה שמובע ברבי ישראל מסלנט, הרבה יותר קל לצום בכיפור מאשר לאכול בערב יום כיפור. כי לצום בכיפור זה לשם שמיים, אבל לאכול בערב יום כיפור זה קשה לעשות לשם שמיים נטו. כי יש בזה גם כן הנאה, כן? עכשיו, בבחינת המנורה רומז על עבודה שאין בה הנאה, הכל הולך להשם. מה שאין כן הקורבנות, יש בזה חלק מן הגוף. למה? הכהנים מקבלים חלקים, מקבלים גם כן חלק. ומה תאמר, עולה כולה כליל להשם? אומר לך, לא, יש בזה חלק של העור לכהנים. ולכן אומר, שלך גדול משלהם. שזה עבודה שהיא לשם שמיים נטו, העלאת המנורה, לא היה בזה שום הנאה. אתה מעלה את הנרות, מה, איזה הנאה היה לו מזה? אז אומר, דבר שאין בו שום הנאה, זה מעלה גדולה ביותר. אומר, וזה, בפי זה מובן, למה מברכים ברכת שהחיינו על מצווה הבא מזמן לזמן, נכון? כמו גמרא בעירובין, דף מם. למה? אין עוד דומה התעוררות שיש לאדם שהוא עושה את המצווה כל יום, להתעוררות שיש מזמן לזמן. באמת זה לא היה צריך להיות ככה. כמו שכתוב, אשר אנוכי מצווך היום, בכל יום ויום יהיו בעיניך כחדשים. אבל מה לעשות? שאנחנו אנשים מגושמים, מה לעשות שזה לא עובד ככה? אז מצוות הבאות מזמן לזמן, תרך אתה נראה בליל הסדר או בראש השנה, זה כיף כזה, זה חדש, ופתאום חנוכה, מצוות באות מזמן לזמן, אבל שאתה קורא קריאת שמע פעמיים ביום ושלוש פעמים ביום תפילה, זה ככה, אנחנו, לא אין לנו חידוש בזה. אבל אהרון הכהן מלמד שלא שינה, שהיה לו חידוש גדול בעבודת השם שלו כל פעם מחדש, כאילו זה פעם ראשונה. אז לכן אומר לך שחרה גדול משלהם, זה החשיבות, שאדם עושה מצווה תמידית, והוא מרגיש שהוא זוכה לעבוד את השם, והוא זוכה עוד פעם לעבוד את השם, בשבילו זה דבר גדול, אז לכן שלך גדול משלהם. למה? זה לא חוכמה שעושים מצוות מזמן לזמן, חוכמה שאתה עושה מצווה תמידית, ואז אתה מרגיש את עבודת השם כל פעם מחדש, כמו פעם ראשונה. זה שיא השיאים של עבודת השם, שלך גדול משלהם. וזהו, מלמד שלא שינה. כן, ויעס כן אהרון, מלמד שלא שינה. לא שינה, לא היה בו שינוי, זאת אומרת, הכל נעשה כל פעם כאילו מחדש. כן? עוד יש לומר, עוד פירוש יש בזה, לרב הגדול, השם שמואל, מסוך עוד שוב. הוא אומר ככה, אומר, למה שלך גדול משלהם? הרמב"ן בספר אמונה וביטחון אומר, שכשבא לאדם התעוררות לאהבה להשם יתברך, יתפיס את זה בחפץ של מצווה, ואז יהיה לו קיום. מי שמדבר בזה יפה, אני לא מחלק ציונים, כן, אבל הנועם אלי מלך, בפרשת ויצא, ויצא יעקב, היה לו הערה גדולה, מה היה לו? צולם יעקב, כל הערה נבואה, אין זה כי הם בית אלוהים וזה שער השמיים. יעקב אבינו היה צדיק מופלג, היה לו השגות רוחניות, 14 שנה בשם ועבר, אבל עכשיו יש לו הערה מיוחדת שזכה לה, מה הוא עשה? לקח אבן ויצוק שמן על ראשה, לקח פעולה גשמית וחיבר את זה. את ההערה הרוחנית שקיבל הוא לא הסתפק בה, לקח והתפיס אותה על משהו. זה אומר הנועם מלך, שמדי פעם יש לאדם הערה רוחנית. מדי פעם זה קורה. לפעמים זה פעם בשנה, לפעמים זה כמה פעמים בשנה. כמה שאדם זוכה יותר, זוכה פתאום להבזקה כזאת. עכשיו יש לו כוח רוחני. אם הוא יתפלל עכשיו, התפילה שלו תהיה מה זה טובה. אם הוא יקרא עכשיו תהיה... אומר, אל תבזבז את זה. אומר, אבל אני ממהר לעבודה ואני קבעתי עם מישהו. אומר, תזרוק בפח זבל. עכשיו יש לך הערה רוחנית,
תפוס אותה, נצל אותה, אל תיתן לזה להתבזבז, כן? וככה הוא לומד מיעקב, ויצוק שמן על ראשה, כן? וזה גמרא, שאם אדם לא מנצל הערה רוחנית שנותנים לו, מה הוא נקרא? נקרא כפוי טובה. מאיפה לומדים את זה? לומדים את זה מעם ישראל. שעם ישראל בשעה שאמר להם הקדוש ברוך הוא במתן תורה, ואמרו דבר אתה עמנו ונשמע ואל דבר עמנו להם פנמות, אמר להם הקדוש ברוך הוא מי ייתן והיה לבבם זה להם להירא אותי כל הימים. אומרת הגמרא, מי ייתן? היה להם לומר תן אתה. מה זה מי ייתן? האלוקות מדברת איתך, האלוקות תן. מה, מי יכול למנוע ממנו לתת? אם עם ישראל היו אומרים את המילים האלה, תן אתה, היה לעם ישראל, לכל הדורות, יראת שמיים. זה תירוץ, כמו המשיח, פתאום יהיה מה, אז בזה אמר להם הקדוש ברוך הוא, אמר להם הקדוש ברוך הוא, כפויי טובה. אדם שלא מנצל הערה שנתנו לו, נקרא כפוי טובה. יכלתם שיהיה לכם יראת שמיים כל החיים, הייתם אומרים תן אתה, תבקש. היה עת רצון, תיקח. בן אדם שלא רוצה לקחת, נקרא כפוי טובה. כן? אתה לא צריך לשבת פה ולסגור אוזניים, רבי. הכל בסדר. הלאה. אז אם כן, אומר, ככה זה העניין שאומר הרמב"ן, שאדם חייב, שיש לו הערה רוחנית, להתפיס את זה במשהו, לשבת ולנצל את זה. אומר ככה זה, בכל המצוות המעשיות והקורבנות שהיו בבית המקדש, הכל היה כלי לאהבת השם ישראל לקדוש ברוך הוא. לעלות. קורבן מלשון התקרבות, וקטורת מלשון קשר. אבל בחנוכת המזבח, האהבה הייתה גדולה מאוד. כמו שאדם מניח תפילין פעם ראשונה, איך הוא מרגיש? איזה ענה, אדם עושה מצוות פעם ראשונה, הוא מרגיש את ה, כמו שאומרים, התקרבות מיוחדת. אז התעוררות מיוחדת, ההתעוררות שהיה לניסים שהקריאו את הקורבנות פעם ראשונה, הייתה משהו מיוחד. אז חלשה דעתו של אהרון, שאצלהם האהבה שלו ושבטו תלך כאומת שבא, ולא אלא קיום, הוא לא עשה קורבן, הוא לא התפיס את זה באיזה משהו, כמו שהרמב"ן אומר. לכן אמר לו הקדוש ברוך הוא, ושניחם אותו בנרות. מה הנרות? אומר נר, גמרא במסכת ברכות דף נ"ג אומרת, נר שדולק, כל פעם זה אור חדש. נר זה לא אותו אש, כל פעם השלבת מתחדשת, כל פעם זה אש חדשה. בנרות המערכה זה פועל דמיוני, שכל פעם יש אור חדש באהבת השם יתברך. אמר לו שלך גדול משלהם, אצלהם היה חד פעמי והדפיסו את זה בקורבן, אתה בעלותך את הנרות, אצלך אהבה היא תמידית, פלא פלא אותה פירוש הזה. כמו שאמר דוד המלך, זה אומרים, היה מיוחדיות לשתיים. היה הרב אלישיב והגאון מצ'יבין. שתי הגאונים האלה, הם היו גאונים, למדו את הש"ס בלי סוף, כן? אבל היו רואים אותם יושבים לומדים כמו ילד קטן מתחיל ללמוד פעם ראשונה. זה היה משהו מעניין, יש סרט מזה, עם הרב אלישיב יש סרט. איך הוא יושב, קם בשתיים וחצי בלילה ויושב ולומד. שלוש שעות, יש סרט איך הוא יושב. ויש סרט איך הרב קניאבסקי ואשתו הרבנית נפטרה, יושבים ורואים את הסרט. כן, גם את זה יש היום. ואיך הרב קניאבסקי מתפעל, אומר לאשתו, תראי איזה התמדה. כן, זה משהו מעניין. אז היה לו מיוחדיות לרב אלישיב וגם הגאון מצ'יבין, הם היו לומדים גמרא כאילו למד את זה פעם ראשונה. הרי הוא יודע את הכל והוא יכול לקרוא את זה ככה, כמו שאומרים, להריץ את זה. לא, הוא יושב לומד כמו ילד קטן שהתחיל ללמוד פעם ראשונה את הסוגיה. אומרת הגמרא ומסביר רש"י, וכך הוא היה לומד כמו פעם ראשונה. כן, חביבים עליך כחדשים כמו פעם ראשונה. כן. בסדר. זה מה שאומר שלך גדול משלהם. כן.
יאללה. בקיצור, זה עבודת הנרות שהייתה לאהרון. עוד אומר כאן, כן, יש פה פירוש יפה מרב הגדול לרבי לוי יצחק מברדיצ'וב, על פי דרכו ודעתו, כמלמד שלא שינה. אהרון הכהן, באמת שלא שינה. יש לנו הרגיל בנר, יהיו לו בנים תמידי חכמים. גמרא, מאחרון במסכת שבת, בסוגיה של חנוכה, אומר, מה זה רגיל בנר? הרגיל, מצוות הרגילות בנר. הערה חדשה זה גורם לו כל פעם מחדש. הרגיל בנר, אדם שכל המצוות שלו התמידיות, זה הרגילות, אבל זה הערה מחדש כמו נר, כמו שלמדנו, יהיו לו בנים תמיד החכמים. שאדם יש לו חיות מהמצוות, שיש לו חיות מהתורה, והוא זוכה, מרגיש שהוא זוכה לעבוד את השם, שזה הנאה שאין כדוגמתה, זה הדבר, זכות הכי גדולה שלנו, שאנחנו זוכים לעבוד את השם, אז הגיל בנר יהיו לו בנים תמיד החכמים. זה מה שנלמד פה מהזה. וזה אומר שלך גדול משלהם, שזה למשך כל הדורות אותו דבר. עוד פירוש יש בזה, שהיה פה מלמד שלא שינה, אהרון הכהן הוא היה שפל עם עצמו, ובאמת היה לו על מה, הוא קיבל נזיפה קשה מבורא עולם על מה שקרה עם העגל. והמדרש רבה בתחילת פרשת, בתחילת ויקרא, ממש אומר שהקדוש ברוך הוא לא רצה לדבר איתו אחרי העגל, הקדוש ברוך הוא לא דבר עם אהרון יותר, ודיבר ויקרא עם משה. אחר כך מגיע פרשת צו, אומר צו את בני אהרון, אין אהרון. הראה משה רבנו ככה, התפלל על אהרון, אמר לו ככה לא, זה לא יפה, לא מתנהגים ככה ואי אפשר ככה להמשיך. והיא ביום השמיני קרא לאהרון. רק אחר כך התחיל לדבר עם אהרון. עד פרשת שמיני, מיקי טיסה עד פרשת שמיני, הקדוש ברוך הוא כביכול החרים את אהרון הכהן. זה לא פשוט, הפסוק אומר, עם כל ההסברים וכל מה שאתה רוצה להגיד, ויעס אהרון את העגל. פסוק מפורש, אין מה לעשות עם זה. כאילו, עם כל ההסברים הטובים וכל מה שהיה לו כוונות טובות וכל מה שהוא לא היה אשם, תגיד מה שאתה רוצה, תכלס, הפסוק אומר, יצאת תקלה תחת ידו. לא. הגמרא אומרת, לא, אז ככה, יש לנו עכשיו הרבה זמן, אבל ההיבטים הכלליים, זה גמרא בסנהדרין דף ה, שהגמרא אומרת, ראה את חור ו70 זקנים שהיו טבוחים לפניו. אז הוא אמר, לא אכפת לו למות. אלא מה? ולמות הקידוש השם זה כיף, זה מעלה. אלא מה? אומר, החטא של ישראל יהיה יותר גדול, אם יארג במקדש השם כהן ונביא. עדיף, הוא אמר, להכשיל את ישראל בעבודה זרה, מאשר יארג במקדש השם כהן ונביא. זה גמרא בסנהדרין דף ה עמוד א. וזה נכון מה שהוא אמר. עם כל הנבר, והזוהר בכלל אומר שבכלל לא התכוון לעשות עבודה זרה. הכתאות שלו הייתה שהוא לקח את זה מהידיים שלהם. בקיצור, זה כאילו הפוך על הפוך, זה כזה דבר לא ברור, אבל תכליס, סכם עניין, כתוב, ויעס אהרון את העגל. בלי חוכמות, זה מה שהיה. הקדוש ברוך הוא כעס עליו ולא רצה לדבר איתו. עד שמשה רבנו לא פעל ולא דיבר, לא דיבר איתו. אהרון כל הזמן לקח את האשמה הזאת עליו. בתחילת פרשת שמיני אמר לו, קרב אל המזבח. אמר לו, אני לא ראוי לכך. אהרון מרגיש שהוא לא ראוי, וזו הטענה של קורח. חבר'ה, שימו לב מה קורה פה, שימו לב. למה הבכורות איבדו את הכהונה? בגלל העגל. מי מקבל את הכהונה? אהרון, שהוא עשה את העגל. אין לך דבר סותר מזה. לכן אהרון היה שפל בעיני עצמו. אמר, אני לא ראוי לכך. אמר לו, משה, לכך נבחרת. מה זה לכך נבחרת? שהעיקר של התפילה זה לב נשבר ונתקה, אלוהים לא תבזה. כשלוקחים אחד שפל, שאחד אדם שיש לו לב נשבר, לתפילה, עבודת השם שלו יותר גדולה. ומובא במדרש רבה בפרשת שמיני, קרב אל המזבח. אהרון פחד להתקרב למזבח. השטן צייר לו את המזבח בדמות של עגל, שור.
הזכיר לו את חטא העגל. מי אתה שאתה תבוא להקריב קורבן? כאילו, הבכורות נפסלו בגלל העבודה זרה, העגל. אתה תקריב פה, אתה תהיה כהן גדול. מה יש לדבר בכלל? אהרון היה שפל בעיני עצמו, לא ראה את עצמו ראוי לכך. אמר לו משה, לכך נבחרת. הכל זה הקדוש ברוך הוא עשה בכוונה בשביל שיהיה לך לב נשבר ויהיה לך, תהיה שפל וככה תבוא לעבוד את השם. אבל אם תאחז מעצמך ואם תהיה מבסוט מעצמך, לא ישווה כלום. זה גמרא ביומה. גמרא ביומה, איפה, אני חושב דף כפה לפעמוד ב', מה אומרים לכהן גדול לפני שמתחיל את העבודה ביום הכיפורים? מה אומרים לו, אומרת הגמרא? אם השם לא יבנה בית, שב שקד שומר. אומר רש"י, אומר, אתה יכול לעשות פה את כל העבודה הקשה. זה לעבוד בבית המקדש ביום כיפור, זה עבודה קשה, שבעה ימים, ובלילה הזה הוא לא יושן, ולא נותנים לו לישון, בקיצור, ויש לו הרבה עבודה, הרבה עבודה יש לו. אומר, אם אתה לא תעשה לשם שמיים, אם כוונתך לא תהיה נטו לשם שמיים, שב שקד שומר. כל העבודה שלך שווה לפח. הרי היה לו כבוד גדול. כל עם ישראל, כולם, מסתכלים על אדם אחד, מסתכלים על העבודה של הכהן גדול. כל פעולה ופעולה שהוא עושה, והוא זוכה לכנס קודשי הקודשים, זה כבוד גדול, שאין כדוגמתו. איך מסופר ביוסיפון על שמעון? היה יהודה המכבי, אחר והיה שמעון. שמעון יצא לקרב, הוא היה כהן גדול. כשהוא יצא לקרב, הגיע תאריך של יום כיפור, הוא לא ויתר. הוא השאיר את שתי הילדים שלו, נערים בני 18-16, אמר להם, תמשיכו את העבודה בקרב, אני חוזר לבית המקדש. הוא לא יכול לוותר על זה, ביום כיפור לא להיות כהן גדול. הוא לא ויתר, עזב. והיה לו דאגה גדולה, מה קורה שמה? ואז אמרו לו, זה גמרא בסוטה דף למד ג', יצא בת קול מקודשי הקודשים, ואמרו לו שבני טליה ניצחו את, את הרומאים, את טליה, זה הילדים שלו, הנערים, שהם ניצחו. למה צריך את בת קול הזה? זה בשביל זה. אבל איך שיהיה, זה כבוד גדול. מה זה היה כבוד שאין כדוגמתו? כהן גדול, זה כבוד גדול מאוד, וזה זכות, ויצא בשלום מן הקודש, זאת אומרת שהוא באמת זכאי. מה זה? כהן גדול. אז שאם יהיה לו כוונה אישית ועניין אישי בדבר, שב עמנו בו נף בו. אם השם לא ישמור עיר, שב שקד שומר. זה לא שווה שום דבר. את אותו עבודה אתה עושה, את אותו דבר אתה עושה. אם התכוונת נטו לשם שמיים, אשריך ומטוב חלקך. ואם היה לך הנאות אחרות וכוונות אחרות, שב שקד שומר, כל העבודה שלך, כמו שאומרים, חבל על העבודה. כמה אומר? כן, אז זה הזוהר אומר שהוא אמר, עד שאני אעשה עגל, ייקח זמן. כמה זמן לוקח? כמה זמן לוקח לבור את עגל, לשייף, לעשות זה? בינתיים משה רבנו יגיע. ככה הוא אומר. הוא חשב שהוא ימשוך את הזמן, הוא חשב ימשוך את הזמן, כמו עם הפלסטינים. מה הפתרון? ימשוך את הזמן, אין פתרון. כשאין פתרון, אז לא חייבים לעשות משהו. מושכים את הזמן, אין מה לעשות. כשמושכים את הזמן, בינתיים מסדרים דברים. לא, מה פתאום? זה המחשפים עשו. הוא חשב ש... למשוך את הזמן. סגל זהב לאש. ולאט לאט, עד שיהיה עגל, עד שהוא יסטט עגל. איך מסטט עם עגל? עין עין, אוזן אוזן, רגל רגל. כמה זמן זה לוקח? לוקח. אז מלתיים משה רבנו יגיע. מה הבעיה? כן, הוא רצה למשוך את הזמן, אבל אלה הם חשפים, זרקו טס שם ועשו לו בעיות. יפי, יאללה, בסדר? אז אם כן, מלמד שלא שינה. מה זה שלא שינה? גם אחרי שאהרון הכהן היה כהן גדול 40 שנה, לא שנה אחת ולא שתיים, 40 שנה כהן גדול, היה באותו שפלות כמו פעם ראשונה. לא תגיד, אחרי שכבר נהיה במשרה, כמו שאומרים, כבר זה, כבר אחרת. אומר לך, לא, מלמד שלא שינה, כמו פעם ראשונה. כן? ממשיכים.
שם האחים על עם ישראל. ממשיכים. כן, חבר'ה, צריך ריכוז בשיעור, צריך ריכוז. חכם בן ציון, שהיו מחלקים קוסטי בשיעור, היה כועס, אומר, אתם מפריעים בריכוז. כן, נמשיך. אנחנו, עוד יש לנו מלמד שלא שינה, מפרשים מפיל הרביעי יצחק מברדיצ'ו ורבי זושה, ידוע שהם היו הצדיקים של בעלי התפעלות מאוד חזקה. רבי זושה, שהמגיד ממזריץ' שהיה מתחיל לדבר דבר תורה, הוא היה מתעלף. אולי נשאר, לא היה נשאר. אולי יכל להישאר. כל פעם שהמגיד היה מתחיל לדבר, הוא היה מתעלף. זה גם כן היה, איך קוראים לו, רבי לוי יצחק. רבי לוי יצחק היה מחכה לעשות מצוות, באיזה חשק, באיזה הערה גדולה. היה מחכה שהיה אתרוג, אז שתי מצוות היה עושה את זה. היה מחכה כל הלילה לחכות לאתרוג, מתי יגיע הנצח רמה שיוכל לנענע באתרוג. וגם בבוקר, אחרי חול המועד, אחרי שלא הניח תפילין כל חול המועד, היה מחכה בישרוחה כל הלילה, מתי אפשר להניח תפילין בבוקר? מתי? פעם אחת, אז היה לו את התפילין בתוך זה. ארון ויטרינה, שם את התפילין. והוא מרוב התלהבות, שכח לפתוח את הויטרינה, שבר את הסרוכית. אומר, אם היית נותן לרבי לוי יצחק מברדיצ'וב להדליק את המנורה, היה מפיל אותה, שובר אותה, איך אומרים, מלכלך אותה זה קצת עם זה. כאילו מרוב התלהבות, אז הוא לא היה תופס את עצמו ככה, לשמור את הכל ככה נקי. אומר, מלמד שלא שינה, שלמרות שאהרון הכהן עם כל ההערה הגדולה שהיה לו בעלאת נשמות ישראל בהדלקת המנורה, אפילו אחי מלמד שלא שינה. יאללה, אנחנו בהמשך הפרשה. בו משה רבנו מסתבך פה, ויש אומרים שזה שיטת רבי עקיבא, שזה אחד החטאים של משה רבנו, זה החטא של משה, לא מריבה, אלא זה החטא של משה. כאן עם ישראל רוצים בשר. ובא משה רבנו ואומר, מאין לי בשר? מה קרה למשה רבנו? היד השם תקצר. אומר כאן, נצון ובקר ישחט להם ומצא להם, אם את כל דגיגי הים יאסף להם ומצא להם. אומר, מאיפה אני אביא להם כל כך הרבה לאכול? זה 600 אלף איש רק גברים, זה 3 מיליון איש יש פה. מאיפה אני אביא להם? כל יום דגים? כל יום בשר? מה אני... איך עושים את זה? אמר רבי עקיבא דורש, ואין, זה אחד מארבע דברים שרבי עקיבא דורש, ואין רבי שמעון דורש כמותו. רבי עקיבא אומר, 600 אלף רגלי ואתה אומר בשר אתן להם אכלו חודש ימים, הכל כמשמעו. ומי קשה זה? או שמעון האמורים, אלא בשביל שלא אמר את זה ברבים חסך עליו הכתוב. רבי עקיבא אומר, פה היה חטא למשה רבנו, חסרון באמונה בבורא עולם. אומר, מה, כאילו, מה קורה פה? שרבנו איבד את ההשתונות, כמו שאומר. רבי שמעון חולק על רבו רבי עקיבא, ואומר, חס ושלום, מי שכתיב עליו בכל ביתי נאמנו, יאמר, אין המקום מספיק לנו? איך, משה רבנו זה שיא האמונה. איך אתה יכול להגיד עליו ככה? אלא ככה אמר. זה באמת, רבי עקיבא אומר, קלח רבי עקיבא, לך לנגעים ועולות, לגמרא, בשבת. אל תתעסק בדברי אגדה. אלא כך אמר, 600 אלף רגלי, ואתה אמרת בשר אתם חודש ימים, ואחר כך תהרוג אומה גדולה כזו. הצאן ובקר ישחט להם כדי שיהרגו, אתה מאכיל אותם כדי אחר כך להרוג אותם, וכי זה שבח שלך. אומרים לו לחמור, טול כיכר שעורים זוהו, ואחר כך נחתוך את ראשך, כאילו מפתמים אותו, אחר כך להרוג אותו. מה זה אתה עושה ככה? ליד השם תקצר, למה יובדו הם ומאה כיוצא בהם? ואל תהי ידי קצרה לפניהם אפילו שעה. כאן משה רבנו ממליץ זכות על עם ישראל, אומר להם, איך אתה עושה להם את הדבר הזה? זה רבי שמעון חולק על רבי עקיבא. לפי רבי עקיבא, לא, היה כאן חסרון גדול למשה רבנו, שהוא איבד השתונות פה והיה לו חסרון באמונה. לפי זה מסבירים למה אמא שלו התמינה אותו שלושה ירחים. ותצפנו שלושה ירחים. מתי נולד משה רבנו? חודש אדר. מה זה שלושה חודשים? חודש אדר זה מזל דגים, חודש ניסן מזל תלה, חודש אייר שור. אז זה חסרון. חיכתה את השלוש חודשים האלה, שזה הקטרוג של משה רבנו. צאן ובקר ישחט להם, אם כל דגי הים יאסף. לפי רבי עקיבא שזה החטא שלו,
שלושה חודשים האלה זה חסרון בשבילו. דגים, שורטלה, זה חסרון. חיכתה שיגיע סיוון, ואז היא זרקה אותו ליור. שלושה חודשים היא שמרה. מאחורה, מה קדימה? מי אדר עד סיוון? הוא נועד סיוון. היא זרקה אותו ליור בזין סיוון, ככה הגמרא אומרת. נועד באדר, חיכתה שלושה חודשים. תצפנו. לא. נולד באדר והתמינה אותו, לא זרקה אותו ליאור, רק בזיין בסיוון. למה היא לא זרקה אותו ליאור עד שיגמר חודש אייר? כי יש עליו קטרוג של הצאן ובקר בדגי הים, בגלל השלוש חודשים החסרונות האלה. כן? עכשיו, משה רבנו כאן גם כן בא ומגן על... מה? מה? אמרנו פה רבי עקיבא אומר שהיה פה חסרון למשה שהוא לא האמין. אומר איך אני אביא להם כל כך הרבה בשר ודגים? הצאן ובקר ישחט להם, כל דגי הים יאסף להם ומצא להם, איפה אני אביא להם? הוא נולד... ברור, זה השם העתיד, אל תדאג. כן. מה הקשר? מה קרה? שם אותו, הילך אותו ביום. זה קטרוג, הוא צריך ישוע, נכון? משה רבנו... מה הוא שם משה? מה? השם העתיד, הוא עתיד לחטוא בזה. אז בגלל זה הוא חטא? כן. לא בגלל זה, בגלל שהוא עתיד לחטוא בזה, וזה יהיה החסרון של משה רבנו, זה חודשים שיש בהם קטרוג על משה. אז אם צריך משה ישועה ביאור, אז ירקה אותו רק בסיוון ולא עכשיו. ככה מובן במפרשים. אני לא זוכר מי אומר את זה, אבל זה אולי מגלה עמוקות, אני לא זוכר. אחד הקדמונים אומר את הפירוש הזה. טוב, עכשיו אומר פה, לא אוכל אנוכי לבדי לעשות את כל העם הזה כי כבד ממני. ואם ככה את עושה לי, הורגני נהרוג, ואם מצאתי חן בעיניך, ואל אראה ברעתי. אומר זוהר הקדוש, אמר רבי יוסי, וכי משה שהיה ענב מכל האדם, מפני ששאלו ממנו לאכול, מסר את עצמו למיטה, למה? הוא אומר, מה קרה? מה קרה? מבקשים ממך בשר, אז אתה מבקש למות? כאילו, מה הקטע פה? מה קרה? אלא אומר רבי אבא, דבר זה למדתי בסוד העליון. משה לא עשה רע לפניו ולא שאל למיטה בשביל ששאלו ישראל לאכול. אלא משה התקשר והתעלה במה שלא התקשר נביא אחר. הרי הוא קיבל נבואה והיה לו חיבור עם בורא עולם, מה שאף אחד בעולם לא יהיה לו. ובשעה שאמר לו הקדוש ברוך הוא, הנני ממטיר לכם לחם מן השמיים, שמח משה. ואמר משה, ודאי, אתה שלמות ההיא בי נמצאת, בשבילי נמצא המדרגה הזאת לישראל. מי מביא את המן? משה רבנו, בזכות משה יש את המן. כיוון שמשה ראה, משה כל המטרה שלו הייתה לדאוג לעם ישראל, פיזי ורוחני. בשעה שיש מן לעם ישראל, הוא שמח. הוא אומר, אתה יודע מה המשמעות? מה המשמעות שיש לעם ישראל מן? שהם הפכו להיות מלאכי השרת. הוא לקח בני עם, שהם בני אדם, והעלה אותם לדרגת מלכי השרת, לחם אבירים, אכל איש. מה מלכי השרת אוכלים מן? כל ישראל אוכלים מן. משה רבנו שמח, אומר, הגעתי ליהוד הנפלא הזה, הצלחתי, הצלחה לא נורמלית, לקחתי עם שלם, חבר'ה שהיו, איפה היו, ממתת שערי טומאה, ובזכות משה דווקא ירד המן. זאת אומרת, העליתי את כל החבר'ה, לאיפה? לדרגת מלאכים. פתאום הוא מגלה... שזה בכלל לא נראה לא נכון, פתאום אתה מגלה שפשוט הם חבר'ה רצה גשמים לגמרי, מחפשים סטייקים ובשר ופשוט לא מיני ולא מקצתה, זה עוד דבר. כבע שראה משה שחזרו לרדת מדרגה אחרת וישאלו בשר, והם אומרים על המן ונפשנו קצה, בלחם הקל אוקל, אומר סימן שמי פגום? אמר משה, סימן שאני פגום. כי אם אני הייתי ראוי, זה לא היה ככה. אם אני הייתי ראוי, אז עם ישראל היו מגיעים למדרגה של מלאך באמת. לא היו מגיעים למדרגה של ככה מגושמים. ואם אני פגום, אז גם אהרון פגום. וגם נחשון בן עמינדב פגום. ואם ככה אתה עושה לי לרדת למקום הזה, הורגני נהרוג, ואל אראה ברעתי, אני הרעה האמיתית. שאני התקשרתי במדרגה התחתונה, אם אני הצדיק הדור, סימן, כל השפע מגיע בגללי, אז אם הם מחפשים סטייקים, אז זה בגללי. זה לא בגללם, זה בגללי. ולכן, אל אראה ברעתי, התחפש להם מנהיג יותר טוב, שקצת ירומם אותם,
ולא יגרום להם ירידה כמו שאני גורם להם. אה, פלא פלאות. ולכן... כן, אז זה אומר, אומר מסיים רבי אבא, אשרי חלקו של משה שהקדוש ברוך הוא רוצה בכבודו. הקדוש ברוך הוא אמר לו, לא, אל תדאג. זאת אומרת ככה, הייתי אצל רבי דוד לפני שבועיים, הוא אמר לי, ההסבר ככה, שידוע שנשמות ישראל כולם קשורים בצדיק, והצדיק מקבל מחשבות זרות, מקבל פגם בגלל עם ישראל, בגלל המקושרים אליו. אלה שמקושרים אליו גורמים בו ירידה. והפגם בנפש גורם לפגם במעשה בפועל בעם. משה רבנו חשב שהפגם בכלל ישראל זה בגללו. במה האמת? לא. היה למשה פגם, אבל זה בגללם, לא בגללו. וזה מתחיל הפסוק, 600 אלף רגלי העם אשר אנוכי בקרבו. עם ישראל זה 600 אלף רגליים. זה בחינת רגליים. יש בחינת ראש, יש בחינת רגליים. אדם הראשון היה כולל כל נשמות ישראל. הנשמות שבגוף, שבראש, זה נשמות של מנהיגי הדורות למיניהם, הגדולי הדור, נשמות הגדולות ביותר שיש בהיסטוריה. הנשמות הקטנות זה רגליים, ואנחנו נקראים עקבתא דמשיחא. זה העקב, גם לא הרגליים. בזמן החורבן היה נצח ועוד, ככה מובא. אנחנו, זה הרגליים, שוקיים. אנחנו היום בעקביים. עקביים זה הנמוך ביותר, עד כדי כך שבפרקי דרבי אליעזר אומר שיש כל דבר בעולם. יש עיניים באדם, יש בעולם עיני הארץ. יש חורשים וזורים בעולם, יש לך שערות שקוצרים אותם. כל דבר הוא מוצא, ממש, אריכות גדולה. אומר איפה המוות נמצא באדם, אומר זה העקב. העקב יש שם עור מת, שגם אם תדקור אותו עם מחט לא תרגיש כלום. זה המוות שיש באדם, וזה הבחינה שאנחנו נמצאים בו, נשמות של עקבתא דמשיחא. זה נשמות של העקב שאין בו חיות בכלל, ממש, בקושי חיות, משהו של חיות, כמעט שום רוחניות. וזה 600 אלף רגלי, העם אשר אנוכי בקרבו. נכון שמשה הוא בחינת ראש, אבל איפה שהרגליים נמצאים, הראש נמצא. וזה דוד המלך מתעונן ואומר, עוון עקבי יסובני. מה הפירוש? אומר משל למה הדבר דומה? לבן אדם שמתחלק על בננה. נכון? הוא הלך, התחלק. מה קרה לו? דפק את הראש על הרצפה. הוא אומר, סליחה, רק הרגל התחלקה. מה קשור לראש? אומר, אדוני, שעוון עקבי יסובני. העקב, הוא קובע איפה הראש יהיה. נכון? אומר, זה המשל. הנמשל, ככה זה גם כן העניין של עם ישראל והצדיק. משה רבנו הוא הראש, אבל איפה שהרגליים נמצאים, שם הראש נמצא. 600 אלף רגלי, העם אשר אנוכי בקרבו. זאת אומרת, איפה שהרגליים נמצאים, שם אני... זה לכן, שישראל עשו את העגל, מה הקדוש ברוך הוא אמר למשה? רד ממדרגתך. עזרא הגמרא אומרת, היה ראוי להיות כמו משה רבנו, אלא הדור לא היה זכאי. כן? ככה זה מובן, הרבה צדיקים, גם רבנו ארי. היה ראוי להיות דרגה הרבה יותר גבוהה, אלא הדור לא היה זכאי, צריך שיהיה זכות של הדור, הכל תלוי בדור. יש נשמות גדולות, אבל הדור לא זכאי. לפי הערה של הדור, ככה הצדיק יכול לקבל. הכל תלוי אחד בשני. מי, מי? בוא, כן, בעלותך, מה יש לך אתה פה? בוא, בעלותך אתה נראות. כן? זה כאן, כאן כל הבחינה של צדיק ועם ישראל, זה פה הפרשה שלנו, הקשר בין הדברים. הכל תלוי אחד בשני. אנחנו תלויים בצדיק, והצדיק תלוי בנו. הכל זה מערכה אחת שלמה בבת אחת, כן? עכשיו אומר, אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, מה הפתרון? אספה לי 70 איש מזקני ישראל. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה מבקש מיטה כל זמן. כמה פעמים מבקש משה רבנו למות? המראה לך, והצלתי מן הרוח, מבחינה מסוימת זה מוות. חלק מהרוח שלך ירד ממך וילך אליהם. בואו ראה, כאן ידע משה שהוא ימות ולא יכנס לארץ ישראל. מאיפה לומדים את זה? שכתוב, אלדד ומדד, מתנבאים במחנה. מה היו אומרים? משה מת, ויהושע מכניס. אומר, לא נצרח לו לאדם בשעה שהרוגז שולט בה לקלל את עצמו. אומר, בגלל שמשה קילל את עצמו,
ואמר על עצמו, אני רוצה למות, הורגני נהרוג, התקיים בו, בסוף הוא מת, הוא להכניס את ישראל לארץ ישראל. אומר, בגלל שאדם קילל את עצמו, בגלל זה זה נתפס. אומר, אילולא היה עוד מבקש את זה, זה לא היה קורה. אומר, כי אחר כך ביקש, כן. אומר, הכל היה לטובת, אפילו שזה היה לטובת עם ישראל, ולא מתוך רוגז ודוחק, אפילו אחי קיבלו ממנו. ולכן אלדד ומידד אמרו את הנבואה הזאת, משה מת וישוע יכניס. פלא פלאות, צריך מאוד להיזהר, אדם לא לקלל את עצמו. זה חידוש, מה החידוש פה שרואים בזוהר? יש לנו שאלה גדולה, האם לעניין מוות יש עניין שלא יפתח אדם פה לשטן? מגן אברהם בהלכות קריאת שמע מדבר בזה, והוא טוען שאין בזה בעיה, וחולק עליו החוות יאיר. יש לזה כמה פעמים בתורה, יעקב אבינו מקלל את עצמו, אומר על עצמו כמה פעמים, כי ירד אל בני אבל שאולה. אמות הפעם אחרי ראותי את פניך, הרי כתוב אל יפתח אדם פה לשטן. מתרץ המגן אברהם ואומר שבעניין מוות אין חשש. למה? סוף אדם למיתה. אדם חייב למות. אין מצב שאדם יחיה לנצח. אז על מוות זה לא נקרא לפתוח פה לשטן. כי זה יקרה באיזה שלב. אז לכן, רגע, להגיד חס ושלום מקרה שלילי אסור. אדם יגיד על עצמו חס ושלום שהוא יעבור את הכביש, או יקרה לו משהו אחר, או מהלה, למה אתה פותח פה לשטן? למה לדבר ככה? אבל ברגע שאדם רק מדבר על המוות באופן כללי, הוא לא אומר תאריך, לא אומר זמן, לא אומר מקרה, אלא מדבר באופן כללי, אין חשש. ולכן אנחנו אומרים בברכת המפיל, והאיר העיני, פנישן המוות. מה אתה מדבר? פותח פה לשטן? אומר לא, מוות זה לא מפתח פה לשטן. כי סוף אדם למיתה, אין בזה חשש לדבר על זה. מובן? זה חידוש גדול של מגן אברהם. אבל פה מהזוהר רואים קצת אחרת, הנה, שמשה רבנו אמר פה עמותה, אבל אולי בגלל שהוא אמר עמותה, איך הוא אומר פה? הורגני נהרוג! אז הוא היה נכנס לארץ. כן? זוהר אומר שהוא הלך לסעת. תעזוב עכשיו, אתה תעזוב את זה לדושות שלך. אני אומר לך מה כתוב. אז זוהר אומר, אם הוא לא היה אומר את זה, הוא יחס לארץ. זוהר מפורש. תשמע, מה שסך הכל בפאזל, אולי צריך לכנס זה עניין אחר, אבל זה קרה לידי שהוא כולל את עצמו. אז אתה אומר לי, כל אחד שמקלל את עצמו, זה גם השגחה פרטית, אז אל תכנס לזה. זה עוד קטע, לא צריך לכנס לשאלות האלה, ידיעה או בחירה. עזוב רגע את זה. אדם מקלל, זה תופס הכללה. צריך להיזהר מאוד שאדם לא יקלל את עצמו. לא יקלל בכלל, גם אחרים לא. סבא פעם אחת, סבא הוציא מכתב. פעם סבא הוציא בשנת תשמ"ט, נון, הוציא מכתב. התחלת המכתב הייתה פסוק. שמעתי ותרגז בטני. ככה הוא התחיל את המכתב. כן? מיד אחרי זה הוא התאשפז בבית חולים עם אולקוס כבד. מיד. זוכר את זה? כמו היום. זה היה כאילו, התפרסם בעיתון המכתב, הוא כבר היה בבית חולים. זה צריך מאוד להיזהר מזה. אדם עשו לו לזה, הוא ציטט פסוק. אומר, תמצא משהו אחר. לא, ברית כרותה לשפתיים. זה ברור שיש לנו בחינות, אבל ככה זוהר אומר פה. אומר לך מה כתוב פה? כן, משהו שכזה, תקרא לזה מכה בפטיש. יפה. טוב. אלה הם אהבה גדולה וזה, הם דיברו ככה כאילו, זה בחינת של קלות הנפש, קלות הנפש. כן, זה דבר שצריך מאוד להיזהר, לא לדבר על מה שלא צריך לדבר. הרבה פעמים אנשים אומרים, דיינו, מספיק תביא לי את זה השם. אומר, לא עובד מספיק, תביא גם אבריסו. כאילו זה כזה הודעה להשם, אנשים מרגישים בזה הודעה להשם, אם תביא לי את זה, מבחינתי זה הכל, תודה רבה. אומר לך, לא, תבקש יותר, תמיד תדע... זה קצת קשה, נכון. אז זה הזוהר פה אומר שגם, זה חידוש, שרואים פה בהזוהר נגד המגן אברהם קצת. אז מה זה העיר עיני פן נשען המוות? זה באופן של תנאי, זה החידה אומר שכללה באופן של תנאי זה מותר. כללה באופן של תנאי אין בזה פותח פה לשטן.
העיר העיניי, פן נשען המוות. לא אמרתי משהו? לפני. אבל לא, לא שזה, כן? כל אחד שקורא קריאת שמע צריך לחשוב שזה אולי הפעם האחרונה. אם הוא היה חושב ככה, קצת הקריאת שמע שלו הייתה נראית אחרת. אתה ככה אומר. העיר עיניי. מה אמר? לא, ואם ככה את עושה לי, לא אוכל נעשה בדרך כלל, זה לי אורגן לנערו. אם אמצא ברחם בעיניך, אל יראה ברעתי. מעניין. רואים שגם בתנאי קצת בעיה, נכון. מה זה, דיברנו על זה בפורים. גם היה שם בפורים, שאיך החידה עומד על זה, בעריכות. איך מרדכי מקלל את אסתר. מרדכי מקלל אותה. איך אומר לה? אומר לה, תכנסי... אתה בתווך טוב עדו. כן? הוא מי יודע, כן? רווח עצמו גבוה. אחרי אתה בתווך עדו, למה הוא מקלל אותה? איך יתיר לו לקלל אותה? והרי כל העניין של פורים נעשה על ידי הכללה שהוא כלל את עצמו ואמר, רואי יהודי הוא צלוב, ולכן אמר המן, יעשו עץ גבוה 50 אמה. אלא אומר הרב חידש, צריך לומר, שיות שהיא מסרה נפש, והיא נכנסה להשברוש, והיא הייתה צריכה למות, כן? בניסים היא לא מתה. אז אדם שמוסר נפש על קידוש השם, אז כל שום דינים לא תופסים עליו ושום דבר לא תופס עליו. ולכן לא היה חשש לפתוח עליה את הפה ולומר לה את המילים האלה. ככה הרב חידה מתרץ, למה אמר לה את זה בצורה כזאת. עוד תירוץ שני, זה תנאי. הוא מביא שיש לנו ראשית חוכמה. אנחנו אומרים כל יום בוידוי, בסיום הוידוי, וסרנו ממצוותיך. וממשפטיך הטובים ולא שווה לנו. ואתה צדיק על כל הבא עלינו, כאמת עשית ואנחנו הרשענו. מה זה ואתה צדיק? צידוק הדין. אומר ראשית חוכמה, שאדם עושה עבירות, נהיה דינים למעלה. כל העולמות מתמלאים בדינים, החסדים מסתלקים, זה הפעולה של חטא, שאין חסדים ויש דינים. ברגע שחוזר בתשובה, מה קורה? החסדים חוזרים בחזרה והדינים יורדים לעולם הזה. ולכן אדם שהוא חוטא, מגיע לו איסורים. אדם שחוזר בתשובה, מגיע לו איסורים. אם הוא זוכה לזה. איך כתוב בפסוק? שרק מי שהשם אוהב אותו, כי את אשר יאהב השם יוכיח. כן? כמו את שלמה המלך שכתוב עליו. אז אם כן, איך זה? זה בגלל הדינים. הדינים שלמעלה ניתרים, אז עניין חסדים, אז הדינים יורדים למטה. ולכן, אחרי שעושים וידוי, צריך להגיד צידוק הדין על האיסורים שמגיעים. אומר, ואתה צדיק, ושאנו צדיק השוות ולא שווה לנו. עכשיו, מה? יש בעיות. אומר, ואתה צדיק, אנחנו מצדיקים עלינו את הדין. ואתה צדיק, הכל הבא עלינו, כאמת עשית ואנחנו הרשענו. זה צידוק הדין בשביל הדבר הזה. טוב, זה סוגיה גדולה. הנושא הזה של לפתח פה לשטן, זה סוגיה. כן, מה אומר? של צדיקים, כן. כן, כלל השכחם... כן. תראה, משה רבנו כבר שיחק את זה כמה פעמים, הוא כל הזמן מסר את עצמו בשביל עם ישראל. הוא כל הזמן אמר, מי העגל, מי זה, הוא כל הזמן עמד, הוא היה נשמה של כלל ישראל, הוא כל הזמן מסר נפש על עם ישראל. בלי הפסקה. כמה גלגולים, נוח. מעניין. זה משה, כשהפרקה אמרת, כל מנהיג בעם ישראל אמיתי הוא נקרא משה. למרות שהוא לא קוראים לו משה, גמרא בסוכה דף ממי. אלא גדול הדור נקרא משה, זה התעברות נשמת משה רבנו בצדיק. ויאמר שמעונה דברי, אם יהיה נביא אחם השם במראה את ודבו, אליו, בחלום הדבר בו. כן? פה אנחנו מגיעים לסוף הפרשה, נגיע לפה. יש לנו כאן, לא, בוא נמשיך קצת פה. אלדד ומדד מתרבים במחנה. רבנו הארי פה אומר, הפסוק אומר באיפה, באיוב, איפה היית ביוסדי ארץ? נשמת אמרנו, אדם הראשון כלל כל נשמות ישראל בלבד. העולם, גויים, לא, גוף אחר היה להם. ככה תוספות מביא במסכת עבודה זרה, עד שיכנו נשמות שבגוף. אז הגוף של האדם הראשון כלל את כל נשמות הצדיקים. איפה היית ביוסדי הארץ? איפה היית כשאדם הראשון נברא, איפה היית אצלו? אומר, אלדד ומדד, איפה הם היו אצל האדם הראשון? אומר, הם היו בשתי הדדים שלו, וזהו דד ודד.
אומר, ומה זה השמות האחרים שלהם? זה שם אלוקים. אל זה שם אל מאלוקים, מי זה שם מם יוד של אלוקים, חסר את ה-A באמצע, נכון? זה שם אלוקים. ה' זה צינורות החלב, זה כבר דרשה ארוכה ברבנו ארי להסביר את הבחינה. אבל ככה הוא אומר, אלדד ומדד היו הדבר הזה. עוד אומר, מי היו אלדד ומדד? מחלוקת ראשונים, גאונים. האם הם היו אחים של משה רבנו מן האבא או מן האמא? מחלוקת. פה זה תוספות על התורה בשם רבנו תם, שאומר שאני הייתי על קברם וכתוב עליהם שהיו אחים של משה מהאבא ולא מן האמא. זה מחלוקת במדרשים ממש עצומה להבין את הדברים. פירוש אחד זה שבשעה שהיה מתן תורה, זה הפירוש הכי נכון ואמיתי. וככה יונתן בן עוזיאל גם אומר. בשעה שהיה מתן תורה, וירא את העם בוכה למשפחותיו על עסקי משפחותיו. קודם מתן תורה, האידיאל היה להתחתן במשפחה. ואת מי עמרם לקח? את יוחאי ודודתו. התחתן עם דודה שלו, שזה עריות דאורייתא. וממזרות. אם היה מתן תורה, משה רבנו היה ממזר. וזה הגמרא אומרת, נכון, גם ביום דף כף א', למה שהוא לא עלתה מלכותו? אבל הם קיבלו את כל התורה. חוץ ממה שלא. רגע. כן. סודרי. שאול המלך היה, הגמרא אומרת, למה לא עמדה מלכותו? כן? אומרת הגמרא, בשביל לא היה קופה ששרצים מאחריו. הייתה מלכות שלא היה בדופי. הוא היה אדם יותר מדי מושלם. בן שנה שאול למלכו, כמו צדיק בן שנה, כמו תינוק בן שנה. זה חסרון גדול. כן. תן לנו זה. להמשיך. אז, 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 אז יש לך, שאול לא היה לו קופה של שרצים, אבל דוד אומר שהיה לו, כי הוא בא ממואביה. אפילו שבאמת מואבי ולא מואבית, עמוני ולא עמונית, אבל זה חסרון, בן גרים. כאילו הוא היה, היה לו אדמוני, היה לו מידות רציחה, אדמונים יפה עיניים שזה הסנהדרין, אבל היה בו מידות כאלה. היה במה לתלות, אמרו, אתה יודע למה הוא כזה? בגלל שהוא... יש לו איזה משהו ממואב, אז על חרבך תחיה, יש לו משהו בקטע. אז לכן, יש, מה הרעיון? הרעיון הוא כדי שיהיה לו לב שפל ונשבר. שאול היה מבסוט מעצמו, היה אדם מושלם לגמרי, ולכן לא היה לו לב נשבר וזה חסרון. מנהיג בעם ישראל צריך שיהיה לו, שהוא לא יזוח דעתו עליו. למה? כי יגידו לו, קופה ששרצים מאחוריו. זה מסבירים גם כן קורח, ראה שמואל הרמתי העתיד לצאת ממנו. הוא אומר, הנה שמואל, צדיק, שקול כמשה ואהרון, ואין קופה ששרצים מאחריו. והוא לא ידע שהוא הקופה ששרצים מאחריו. הוא היה הנכד של שמואל, של קורח. אז שמואל הרמתי, היה לו קופה ששרצים. מי היה קופה ששרצים? קורח. הוא חשב שהנה שמואל, אין לו קופה ששרצים. ככה יש במפרשים. אז איך שיהיה, תמיד גם משה רבנו, היה לו בחינה שהוא היה ממזר. היה לו חסרון גדול, הוא נולד מעריות, אין לך חסרון גדול מזה. לכן זה מנהיג בעם ישראל, צריך שיהיה שפל, צריך שיהיה זה. מה ההסבר בזה? זה קצת עמוק בזה. אז זה בחינה שלפני מתן תורה ונשמות של אצילות. למה אסור ממזר? כתוב בתורה חסד הוא. אך אסור לו לקחת את אחותו, חסד הוא. חסד הוא. אז הגמרא דורשת שהעולם נברא על זה. כאן לקחת את אחותו. וככה נולדו העולם. אבל חסד הוא בבחינה הרוחנית שממזרים יש להם הערה גדולה מאוד, ולכן ממזר הוא מאוד חכם, הוא פיקח. כשרוצים להגיד על בן אדם ממזר, אומרים זה פיקח. פיקח אומרים ממזר. זה ממזר גדול, נכון? ככה מנהג העולם. זה נכון. אפריט. אפריט זה מלאך המוות, לא? מה זה אפריט? מה זה מפריט? אפריט האמיתי זה שטן, זה מלאך המוות. אפריט זה שט. שט, יאללה. אפריט זה שט. באמת. זה גם שאול המלך. רגע, אתם הולכים איתי מבחינה לבחינה. רגע, איפה אנחנו? מה הולך פה היום? רגע, לא גמרנו נושא, אתה עובר לנושא אחר. זה לא יכול להיות ככה. כן. רגע, אז הבחינה של ממזר זה אורות גדולים. מה החסרון שלו?
שזה נותן יניקה לחיצונים, וזה החיסרון. לכן אחרי מילה יש פריאה, למנוע שיהיה, שלא יהיה יניקה לחיצונים. כשאתה מביא הערה גדולה ויש יניקה לחיצונים, לא עשית כלום. הרסת. זה לא חוכמה להביא הערה גדולה. ולכן, מה שקרה בחורבן, שהיה הערה של עוד, עודי הפך עליי למשחית. עוד זה הערה מאוד גדולה, אבל פעמים שנותנת מקום לחיצונים, זה החיסרון בל"ג בעומר, דיברנו על זה. שזה עוד שבעוד, ויש הרבה אסונות, הרבה פעמים שיש בעיות ביום הזה. למה? כשיש הערה גדולה, זה לא חוכמה להביא הערה גדולה, צריך לדאוג שהחיצונים לא יקבלו. ולכן, ממזר אסור. אבל קודם מתן תורה, ובעולם האצילות, בעולם האצילות, אין שם, לא יגורך רע, אין סטרחה ואין חיצונים. לכן בנשמות של אצילות אין בעיה של ממזרות. ולכן יעקב לקח שתי אחיות, ולכן משה שהוא נשמה של אצילות נולד מעריות. כי בבחינה של אצילות אין יניקה לחיצונים. אז אם אין יניקה לחיצונים, הפוך, ממזרות זה דבר חיובי ולא שלילי. בסדר? זה ככה, יש בדרך מצוותיך, צמח צדק מסביר את זה יפה. מה עוד? מה רצית? כן, הוא היה צנוע, ואשתו בשאול או בבן? אשתו כאילו היה לה עזות של קדושה, היא עשתה מעשה שלא יעשה, כאילו הוא היה צנוע, היה אדם מיוחד. כן. אתה שום דבר לא מובן, מה הפירוש לא מובן? כל היום. לא. הרוחיים הקדוש מדבר בזה באריכות בפרשת ויחי. אומר מה זה ירידת הדורות? ממש מסביר באריכות, כוחי וראשית אוני. אומר ברגע שהאדם בפרט חוטא בחטאת נעורים, הילדים שלו נולדו אחרי הפגם, וזה כבר ירידה. כל דור יורד והילדים אחריו, והילדים אחריו. ככה זה עובד. כל דור, ומה יש לך יותר מדוד המלך שמאשים את מי בחטא של בת שבע? ובחטא יחמתני אמי. אמא שלי אשמה בזה. יחמתני אמי. ההולדה שנגרם לדוד המלך, איך הוא נולד? על ידי אמא שלו, החימום של אמא שלו גורם לאדם לחטוא בחיים, בעתיד. ההתגשמות הזאת, כאילו, זה כאילו, תראה עד איפה זה מגיע. זה בחינות, זה בחינה של זה, אז זה לא, זה באופן כללי, זה ככה עובד העולם. כן, בסדר. הכל מתוכנן והכל מסודר. הכל אמת והכל בבחירה, כן? ממשיכים. וזה גם גמרא אומרת, שאדם שחוטא באשת איש, לא יצא לו בן מורה הוראה בישראל, יושב בישיבה. כן, אדם שחוטא באשת איש, הבן שלו לא יצא תמיד חכם, כרגע חז"ל אומרים. זה כל מיני בחינות מסוימות, יש חטאים שפוגמים לדורות, וגם תסתכל על זה הפוך, יש זכויות שזוכים לדורות. וזה אתה רואה אצל צדיקים שקידשו את עצמם באופן מיוחד, דור אחרי דור מגיע להם פתאום איזה צדיק אחד ככה משגע כזה, כמו שקרה עם רב אהרון מבעלז, זה גם קרה ככה עם רבי ישראל מרוז'ין. שזה אמרו שזה קדושה אחרי קדושה. היה את המגיד ממזריץ', רבי אברהם המלאך, הבן שלו, קראו לו גם מלאך ככה, אחר כך הרב שלום שכנה, אחר כך רבי ישראל מרוז'ין. כאילו זה קדושה, מעל קדושה, פתאום מולידים איזה נשמה ככה מיוחדת ביותר. זה בחינה של הפוכה גם כן. טוב. זה עוד דבר, בלי שום קשר זה נכון, זה בחינה אחרת. זה זכות אבות. זה זכות אבות, ודבר שני, יש דבר כזה, נשמות של צדיקים שנפלו לסטרא אחרא, והסטרא אחרא משחררת אותם דווקא במקומות הכי גרועים, שהוא אומר, שם הוא לא יצא, ואז משם פתאום יוצא, פתאום הערה גדולה. זה בחינה מיוחדת, זה לא סטנדרט, זה פתאום קורה, זה פתאום קורה. ויש לך יותר משמעיה ואבטליון. שמעיה ואבטליון היו גרים, בני גרים, אני חושב שהם עצמם היו גרים.
ומה נאמר עליהם? שהלל הזקן במסכת יומא דף למד א עמוד ב, שהלל הזקן הלך על הגג לשמוע בטבת את כל הסיפור שהיה שם, מה הוא הלך לשמוע? דברי אלוהים חיים. על מי זה נאמר? שמע, ואהבת על יום? לא נאמר על אף אחד. היום כל אחד, כל אדמו"ר קורא לעצמו דברי אלוקים חיים. על מי נאמר דברי אלוקים חיים? על שמעיה ואהבת על יום. כן? האם היו גרים, היו בחינה, אבל היו נשמות גבוהות, ממילה רבתה מוקד בעולם, שמרבו תלמידי שמי והילל שלא שימשו כל צורכם את שמעיה ואהבת על יום. שמעיה ואהבת על יום הייתה עברת המסורת של התורה בשלמותה. טוב, אז זהו. מה, כן. מה? כל התוכניות בסדר, הכל מסודר, אין לי בעיה. זה מיוחד במיוחד. זה מיוחד במיוחד, שרבי יוסף רצה להביא את הגואל. בסדר, כל ההסברים בסדר. כל ההסברים בסדר. תכלס, זה המצב. עוד יש לנו מילה בסלע שתיקו אותה בתרי, אומרים פה. אם משה רבנו היה מדבר מילה בסלע, ולמה קטע סלע? שתיקו אותה בתרי, שתי אלה היו שותקים. מי? אלדד ומדד. זה סלע שתיקו אותה בתרי. פירוש. לדבר. בעולם. בהתחלה זה היה עירוני כזה, עם דברי ואז זה היה שנת הפרש וסיפור מדהים בברלין. והספרייה שלו עד היום אתה יכול ללמוד מה זה בפרסים, פרשוק, מהמיודה עד היום הספרייה כל הספרייה שלו הוא תחם לשם. הוא חי פה בירושלים, עלה לארץ ישראל לסוף ימיו יחד עם רבי יצחק בית בגיל ישראל והתחתן צעירה ועולים ילדים. כשהוא נפטר היה לו עוד ילדים קטנים ממש, כאילו התחתן בגיל מבוגר פה בארץ ישראל והוליד ילדים. עד היום הדירה שלו קיימת בשטראוס. שטראוס היה לו דירה. רבי יצחק בלזר הוא היה תלמידו של רבי ישראל סלנט, הוא היה איש הלכתי כבד מאוד, יש לו שו"ת פרי יצחק שתי חלקים, הוא היה גאון, הוא לא היה מכיר את עצמו, אבל מה שהיה מיוחד אצלו, היה איש מוסר שהוא עשה התנאי עם אשתו שהוא התחתן איתה ש-40 יום תענית דיבור מראש חודש אלול עד יום הכיפורים. ותמיד הרב סופר מזכיר פה אותו בכל ראש חודש שבט שמגיע, אומר עוד מעט מגיע ימים נוראים. מחודש שבט הוא מתחיל לדבר על ימים נוראים, כאילו הם חיו את המוסר לגמרי. והוא היה שגור על לשונו, כל ספרי המוסר בעל פה על הלשון, היה יודע את כל הספרי מוסר. מדברים דברי מוסר, וכאן היו חברים צמד חמד. ואז רבי יצחק בלזר נפטר את חוליו שנפטר בו, הוא היה צלול בדעתו עד השנייה האחרונה, ולא לא חשב את אדם מוסר, גם בשביל וכולם. קונם כל החיים למוות, אז אין לו בעיה למות. כאילו, מבחינתו הוא עושה את העבודה. הכל בסדר. עובר דירה. לדירה יותר טובה. במידה מסוימת. עכשיו, רבי חיים מברלין אמר לו, אני מבקש ממך בקשה אחת. אם אפשר, שתבוא אליי לחלום ותספר לי מה זה עניין של בית דין של מעלה. מה זה הדין? אנחנו כל החיים מדברים על זה. מה זה הדין ומוסר? אומר, תספר לי, תבוא, אם יהיה לך זכות לבוא אליי בחלום, תבוא, תספר לי.
אמר לו, אם אני אתנו לי, אני אבוא, בסדר. ועוד אמר, עשה צוואה שלא יספידו אותו. רבי יצחק בן עזר ביקש לא להספיד אותו. כשהוא נפטר, היה מחלוקת גדולה בין החכמים, האם להספיד אותו או לא. נודע, תשובת יודע ביהודה, שלא להתחשב בזה ולהספיד. אבל בא רב חיים מברלין ועשה פשרה. אומר, בסך הכל זה מה שהוא רצה שלא יספיד אותו. אתה מתחמק, אומר לי, לא, הפוסקים כתבו שכן. אז מה עושים? אז הוא אמר, כתוב, לספוד לשרה ולפקוטה. אומר, יש עניין להספיד את הבן אדם, ויש עניין מה הפסדנו. איזה דמות אתה לא תראה יותר. מה הדור לא יראה יותר, ואיך עבודת השם צריכה להיראות. אני לא משבח אותו, אני מסתכל על זה לפקוט לשרה ולספודה. לספד, זה כאילו, אומר, להספיד אותו, לשבח אותו, מה שאנחנו ידענו עליו ומעלתו, לא נספר, כי הוא לא רצה. אבל מה נספר? הוא אמר, רבי חיים מברלין, נספר מה הפסדנו, מה הדור שלא יראה יותר. הוא עשה איזה הספד של 4 שעות. רב חי ברלין עשה הספד של 4 שעות. היה שם התעוררות גדולה בתשובה באופן מיוחד. וזה כמו שאמר רב רב שילה, אחים לי בהספדה ידיעתם קיימנה, כמו שמסביר עקיבא איגר, שם האדם עומד על ידי הספד, גורמים לציבור, אחים לי בהספדה, מה הפירוש? תחמם את הציבור, שיבכו, יחזרו בתשובה, ואז אתם קיימנה. בעולם הבא האדם עומד, לא מהלך, על ידי זה שאנשים חזרו בתשובה בגללו, אז הוא גורם לו בחינת הילוך, הוא עושה מצוות אחרי מותו גם כן. הגיע הליל שבת, שזה היה היום הרביעי לאחר פטירתו של רבי יצחק בלזר, רבי חיים מברלין יושן, ואז מגיע אליו רבי יצחק בלזר בחלום. וקודם כל הודע לו על הפשרה שהוא עשה בבחינת ההספד. הוא אמר לו, מה שעשית, שמצד אחד לא להספיד, מצד שני לעורר את העם בתשובה, זה דבר גדול מאוד, ותודה רבה על מה שעשית. אחר כך אמר לו על השאלה השנייה ששאלת, מה מהות הדין? הוא אמר לו, אי אפשר להסביר לבן אדם בכדור הארץ מה זה דין של מעלה. זה כזה דבר גדול שאי אפשר לבן אדם בכדור הארץ להבין ולסבול את זה. הוא אומר לו, אבל מה אני יכול להגיד לך? שהדבר הכי חמור שאדם ייתן את הדין זה על המילים שהוא מוציא מהפה שלו. זה כן אני יכול להגיד לך. הדבר שהכי קשה לעמוד בדין זה על כל מילה ומילה שאדם אמר, הכל נתפס בעולם. וזה הזוהר הקדוש אומר, לית קלה דית אביד מעלמה, אין כל שנאבד מהעולם, הכל קיים בכדור הארץ בחלל העולם. היום כבר יודעים לשחזר את זה, אתה יכול לשמוע דיבור שהיה אי פעם מישהו שדיבר, כן, יש אנטנות, יש, הדיבור קיים, אתה רק צריך אפשרות לשחזור, כן. לית קלה דית אביד מעלמה, הכל קיים בכדור. והוא אמר לו רב חיים, אמר לו לרב חיים, אמר לו, זה הדבר שהכי קשה בדין. שעל כל דיבור ודיבור שאתה מוציא, אדם צריך לתת את הדין, למה אמרת משפט כזה, למה אמרת מילה כזאת. הוא אומר, זה הכי קשה בדין. ככה הוא אמר לו. אמר לו, יותר מזה, אתה לא תקלוט, לא תצליח לקלוט. שאלו את רב חיים מברלין אם זה נכון הסיפורים, ואז הוא כתב את הסיפור בעיתון המודיע. הוא סיפר את זה בעצמו. ופרסם את הסיפור הזה, וזה היה בתף רשיין, ועיתון המודיע, אני חושב זה העיתון השלישי או הרביעי שיצא לאור, אז רב חיים מברלין סיפר את הסיפור הזה. כאילו השמועה של החלום וכל זה, הוא אמר כן. הוא אימת את זה ואמר שזה מה שהיה, כן? הרי זה 4 שנים נפטר רב חיים עצמו, רב חיים, ואז התגלה משהו מעניין, אז היה הרב יישא ברכה, שהוא לא רצה לעשות עירוב בירושלים. הוא אמר, פה הספרדים, אסור לעשות עירוב, והוא היה לו את כל הכסף ביד, לאשכנזים לא היה שום דבר, וזהו, והוא לא נתן להם לעשות עירוב. ומה יהיה? איך יהיה עירוב? רבי חיים מברלין מכספו מימן את העירוב. היה צריך גם תחזוקה. הוא עשה את העירוב. היה עזעוני, לא היה פשוט פעם, היה ממש קשה. והוא עשה את העירוב, אבל הוא ביקש שאף אחד לא ידע מזה. אף אחד לא ידע מי עשה את העירוב. חשבו כאילו שזה היה, כאילו הרב אלישר עשה, לא הבינו מאיפה זה עובד, עובד לבד. וכשהוא נפטר, התגלה שזה הוא. לא היה מי שיממן את העירוב, וככה זה התגלה שהוא מימן את העירוב. כן. זיכה את הרבים בתחום הזה. טוב, תחזים לעניינים. אחר כך אומר, עוד יש לנו פה מתנבים במחנה. כן. יש לנו במעריל, בספר מעריל, יש בסוף הספר שנקרא ליקוטי מעריל, ליקוטי מעריל, זה שמה של המעריל שהוא לא היה איזה חכם וגם משיגים על כמה דברים שהוא כותב שמה, אבל יש שמה כל מיני פירושים מעניינים. אחד מהפירושים שהוא כותב שמה, הליקוטי מעריל, אומר ש...
מן המחנה, מי זה מן המחנה? אומר, יש לנו, למה נקרא שמו משה? כי מן המים משיתיהו, מן המים משיתיהו. מה זה מן המים משיתיהו? כן? התחלנו נושא ועברנו נושא אחר, אני אחזור אליו עוד מעט. מן המים משיתיהו, התורה העריכה יותר מדי, והיה צריך לומר ממים, לא מן המים, ממים, לא מן המים. ולמה העריך בדיבור, ולמה העריך בדיבור כל כך, ואמר מן המים, בשביל, בשביל מה? נו נו, מן המים, ממים משיתיהו, מן המים, אוסיף נון, אוסיף מהם, מן המים, מן המים משיתיהו. מה? אוסיפו. וכאן אלדד ומדד, אני מנסה להיזכר רגע, אני כמה שנים לא ראיתי את זה. וכאן אלדד ומדד מתנבים במחנה, הם מחקו ועשו את זה ממים. ירשי תיבות ממים, משה מת יהושע מכניס. ממים. אז אם היה כתוב ממים משיתיהו, זה משה מת יהושע מכניס. לכן הוסיפה בתיה בת פרעה והוסיפה נון ואי. הוסיפה נון ואי. מה עשו אלדד ומדד? מן המחנה, מחקו את הנון ואי. את הנון ואי מחו אותו. ואז נהיה ממים, משה מת יהושע מכניס. ככה מפרש. התחלנו, מה אתה רוצה? כן. דבר. כן. כן, נכון. יש שם כזה, כן. מה אומר? בטח, הם היו משיבים. הם היו משיבים. מה הסיפור? עכשיו, בוא נלך ככה. בגלגולי נשמות של הרב הרמה מפנו, במערכת א' או ת' אומר, אומר, התרגום יונתן אומר, שמי אלה היו אלדד ומדד, הם היו בנים של יצפן בר פרנח, שיולידה אותם יוכבד בת לוי. עכשיו, זה שתי שיטות. ככה, בזמן שעמרם יש שתי שיטות, זה פירוש תמוע מאוד, אבל מה לעשות שיונתן בן עוזיאל אומר את זה? היותר נכון זה מה שאומר תוספות על התורה. תוספות על התורה אומר, בזמן התחלנו לדבר על משה שהיה עריות. עמרם לקח את יוכבד דודתו, במתן תורה בחו על עסקי משפחותיו, בחו על עריות, לכן אין כתובה דלת בתגרה, נכון? לכן הרב מרדכי אליהו היה נוהג ואומר, שלפני החופה צריך לעשות ריב קטן על הכתובה. מבקשים מהמחותנים כאילו תריבו על הסכום, תעשה משהו. למה? לצאת ידי חובה של מריבה. כך הוא אומר, זה סגולה. כאילו צריך שיהיה פה עולת כתובה דלת בתגרה. יהיה פה מריבה. אומר. אלא? אני אומר לך מה היה. אני מספר לך מה היה, אני ראיתי את זה בעין. הרב אליהו, ככה היה דרכו, הוא היה נוהג לעשות את זה. הוא היה אומר, עדיין, הוא אומר לזה. כן, הוא אומר, אני רוצה קצת יותר. הוא אומר לך, לא, לא רוצה, כאילו, תעשו איזה משהו. תביא מריבה בשביל לצאת ידי חובה. הוא היה אומר. זה לא הוא אומר, זה מובא בספרים ככה. הוא היה נוהג לעשות את זה. עכשיו, אומר, ברגע ש... למה הם בחו? כי באמת היה קשה. מה קשה? צריכים להתגרש. כל העם ישראל התחתנו עריות, מותר להתחתן עריות קודם מתן תורה. פתאום בא מתן תורה, נפרדו משפחות, היו נישואים כל כך הרבה שנים, הקימו משפחה, ילדים, והתורה עכשיו בפרידה את כולם, היה קריאת משפחות. זה לא שרצו עריות אחרים, כמו שנשמע בזה, על עסקי משפחותם. עכשיו, עמרם התגרש מאשתו. הלך אחרי מתן תורה והתחתן עם אישה אחרת והוליד את אלדד ומדד. וזה מה שכתוב על הקבר של אלדד ומדד, אחים שמשה מאבא ולא מאמא. זה סותר לדברי המדרש. איזה מדרש זה סותר? המדרש אומר לנו, בסנה, אנוכי אלוהי אביך, אומר המדרש רבה, שהקדוש ברוך הוא יתגלה אליו בסנה, נתגלה אליו בקול של אבא שלו, כדי שלא ייבהל. ככה זה גם שמואל הרמתי. תמיד אלקנה, נתגלה אליו בקול של אבא שלו. פעם ראשונה שמדברים עם הנביא בקול של אבא שלו. אז הוא שואל, אבא, כאילו, משה לא ראה את אבא שלו שנים רבות. כמה שנים? מגיל 16-17 עד עכשיו, מסכן, בגיל 80. עשרות שנים הוא לא זוכר את אבא שלו, עמרם.
ופתאום הוא שומע מהסנה את כל אבא שלו עמרם, אומר לו, אבא, עמרם, כן, אבא, איפה אתה? אמר לו, אנוכי אלוהי אביך, נכון? ככה המדרש רבה. הרי חזל אומרים שלא קורא הקדוש ברוך הוא אלוהי על צדיק חי, רק על יצחק שהיה נחשב כמת, היה סגי נאור. איך הקדוש ברוך הוא אומר על עמרם, אנוכי אלוהי אביך? מכאן שעמרם מת באותו זמן. בסנה כבר עמרם מת. זה מדרש רבה אחר, מובן? מפה אתה רואה כאילו זה סתירה נגד הפירוש הזה. פירוש השני, אז זה תרגום יונתן, לכל פירוש יש קושי. תרגום יונתן אומר שאלדד ומדד היו אחי מאמא ולא מאבא. איך? ברגע שמשה רבנו, שעמרם גירש את אשתו במצרים, נכון? אמרו לו שבענו המילים, הלכה יוכבת והתחתנה עם אליצפן בן פרנח, והולידה את תאומים, הולידה את מי? אלדד ומדד. אחר כך אהרון חזר ולקח אותה בחזרה. אהרון לקח אותה בחזרה אחרי זה. אז הם היו אחים, אז זה איסור נוסף, נכון? להחזיר את אשתו אחרי שהיא הייתה לאיש אחר, זה עוד איסור. טוב, מה אכפת? אם יש דודה, אז תוסיף עוד איסור. אין איסור, חלל איסור. זה לא כבר הבעיה פה. אבל זה הפירוש השני. אבל זה גם נגד הגמרא, זה נגד הגמרא במסכת סוטה, נכון? שהגמרא אומרת ש... הוא גירש אותה בשלושה חודשים, גם זה נגד רש"י על התורה, זה הכל מדרשים סותרים. שלמה באמת משה רבנו נולד לתשעה חודשים לפי הגמרא, אז למה הם לא ידעו? כי הוא גירש אותה, והיא הייתה מעוברת כשהיא גירש אותה. היא כבר הייתה מעוברת כשהיא גירש אותה, והמצרים לא ספרו אלא בשביל להחזיר אותה מהתונה השנייה, ולכן הרוויחו שלוש חודשים. זה גמרא נגד המדרש שאומר שהוא נולד לשישה חודשים. אהרון, מה? אהרון היה בשנתיים וחצי יותר ממשה. אז תוריד מזה שש או תשע חודשים, ובאמצע היא התחתנה עם מישהו אחר, וקיצור, בלגן. שוב, אבל אמרת לך, הראיות התחתנו, מה אתה רוצה? מה יש לך יותר מזה? אה? אז כאן הרב הגדול, הרב רמאן פנו אומר, איך אמרם חסידה, שהוא אחד מארבעה שמתו בעתיו של נחש, יחזיר גרושתו, ואין לומר קודם מתן תורה, והאבות שמרו את התורה, ועוד קשה, הלא הייתה מעוברת ממשה שלושה חודשים, כמו הגמרא, אז איך נולדו אלדד ומדד? כל זה שואל הרמה מפנו, זה בכלל לא מתחיל. בסדר? אז אומר, מה, סוד העניין. הגמרא בחגיגה דף ג' עמוד א' אומרת שהיו שתי אילמים בשכונה של רבי, בנכדים של רבי יוחנן בן גודגודה, והם היו יודעים את כל התורה כולה. אומר, מי אלה שתי האחים האלה? הם היו גלגול של אלדד ומדד, כן? וזה דמעת העשוקים, כן? כי הגט לא היה בלב שלם, ולכן נולדו אילמים. ועוד לסיבה אחרת, כי הם פרשו נבואתן שלא ברשות, שלא כתוב על הנבואה שלהם לאמור. לא נאמר להם נבואה כדי להודיע אותם לרבים. נביא מתנבא הרבה נבואות, הוא לא צריך להגיד כל דבר. כשאומרים לו לך תגיד, הוא צריך להגיד לאמור. הם, היה להם חסרון שהם דיברו מה שלא צריך לדבר, לכן הם חזרו בגלגול אצל אילמים. כן? מה זה? הוא התפלל עליהם והתרפו, נכון? עכשיו, אומר גם פה, אז יהושע קינה לרבו, אדוני משה כלהם, למה הם פרסמו נבואתם? זה לא בסדר, הם היו צריכים לשתוק, ולכן חזרו בגלגול לקוי בלשונם. ובגלל תפילתו של רבי התרפאו ונח עליהם רוח השם, ולעודם היו לומדי מלחמה של תורה ומרפא לשון עץ חיים. ונפשם יודעת מאוד את ערך, את ערכם כרבי. והגם שהיה לשונם אסור, ליבם היה פתחו של עולם. לכן הם היו תמיד מצויים בבתי כנסת ובתי מדרשות. יען, וגם לא היה נחשב לעמרם לא אבון ולא ליוכבד ולא לליצפן, כי גבעו דרכי השם ומאיתו יבואו דברים עתיקים. אומר, והעניין, איך חזרה עמרם? כמו שחזר ולקח דוד מיכל אחר שהייתה עם פלטיאל, אחרי שנתן לה דוד גט ומסר מודעה כי גט מוטעה היה ולקוחי פלטיאל לא היו כלום, אז מסר עמרם מודעה כי מפני גזירת פרעה גירשה, חזר ולקחה מפני המודעה. זאת אומרת, ככה, עמרם לא גירש את אשתו. עמרם כל מה שגירש את אשתו, בטעות,
בגלל הגזרה של פרעה. וזה לא נכון, זה מוסר מודעה שזה לא נכון, זה היה גירושי טעות, זה היה טעות, כאילו יש פה, כמו שאומרים, גט מוטעה, גט מוטעה לא חלה גט. אז אם ככה עלי צפן לקח אשת איש, אומר לא נחשב לעוון, למה? בגלל שזה היה קודם מתן תורה, ורק אחר כך גזרו על ביטול מודעות. כל העניין הזה של גט שיש בו מודעה, בטל הגט, זה אחר מתן תורה. לפני מתן תורה אין דבר כזה. אז עמרם הרוויח כמו אחרי מתן תורה, ואליצפן הרוויח כמו לפני מתן תורה, וככה מסדר את זה מהרב הרמה מפנו. כן, זה יש לנו מרבי יהודה פתאיה, שמאור ישראל יוצא נגדו, אבל זה לא פשוט בכלל לצאת נגדו, שהוא אומר איך דוד המלך לקח את בת שבע. אז הוא אומר, הפקיעו רבנה לקידוש המיני. דוד המלך היה מהסנהדרין, הוא הפקיע את הקידושים של אוריה החיתי וככה לקח אותה. ככה הוא מחדש. הוא לא אומר את זה מעצמו, הוא אומר, התגלה אליי כל נמוך ושפל, הוא אומר, מי אנחנו שנדבר על אדוננו דוד במרכבה הקדושה וזה, זה סוד נסתר, אבל ככה הוא אומר, במנחת יהודה, ככה הוא מגלה. בסבת המשפטים הוא כותב את זה, פרשת משפטים, אבל במאור ישראל יוצא נגדו, אבל מצאתי לזה ראיות שזה כן נכון. אז הנה, אתה רואה אותו סגנון ברמה מפנו, על אותו משקל גם קרה עם עמרם. דומה, לא, שם זה חשבון, שלושת חודשי, זה שאלה חדשה, שלושת חודשי הבחנה אליך, איפה היו? זה עוד שאלה. אבל כאן מדובר על האיש את איש עצמו, אומר, הפקיעונו רבנו מקידוש המיני. טוב, אין לנו זמן לדבר, ורבי חנניה בן עקשיא אומר, יצא הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, הפכה לבעלם טרנסו שמה פצמן, צדקו יגדיל תורה ויאדיר. אמן. Thank you.